יודעים מה החרא? קיבלתי דף עבודה. עבודה. פס. על מי? אריאל שרון. תעזרו לי. אוקיי, חכו. אני הולך להביא משהו. יופי דוד. אוקיי. הנה דף עבודה. דף עבודה. מה שמך? אוקיי, אתם תראו את זה. גראולר. בן כמה אתה? 13 יחרות. מה הצבע האהוב? זהב. רגע, מה זה קשור? זה אמור להיות על הזה. נכון, זה לא עליו, זה אחר. מה אתה אוהב לעשות? זה שאלון פרטים אישיים מטומטמים, כן. מה אתה אוהב לעשות? להפליץ! להפליץ. איזה חיה אתה? כלב. יש לך פוק? כן. אתה אוהב אותי? לא. המורה עשתה את זה. מה אדום? דפק באמת. מה אדום? דבר מטומטם. איזה סרט אתה הכי אוהב? הפלצה של החיים 2. איזה צבע עיניים יש לך? יש לי שונים גדולים, אבל זה באמת חום. מה הצבעים שלך? חום ושחור, צבעי חר. צייר סמיילינג. אשכרה. בתוך העיגולים. אני אעשה סמיילי שמח. סמיילי עצוב. סמיילי מבויש. סמיילי מופתע. סמיילי בוכה. סמיילי כועס. סמיילי מאוהב. סמיילי יושן. סמיילי מעוצבן, לא מעוצבן, כאילו משועמם. אהבת את העבודה? לא. אתה רע או טוב? רע. סיימת כיף הקריאה אחרי דעת? הרי. כל כבוד. עכשיו בדוק את התשורות. לבלי. לא, השלמתי את החל הזה. בופ. מי צריך את זה? אוקיי. ביי.